בדוכן מרץ' יש ספר תלונות. עכשיו, בספר התלונות אתם יכולים לרשום אם היה לכם איזה משהו נגדי או נגד ההופעה בכלל. או איזה משהו שבאופן כללי מעסיק את החיים שלכם כרגע ויש לכם איזושהי בעיה איתו. אז יש ספר שאתם יכולים לכתוב שם את העניינים שלכם, כן. ואנחנו רוצים להזמין עורך שאני לא יודע איך להגיד, אבל אני פשוט חולה לו על הטוסיק. קבלו את גיא גל! שלום לכולם. מה שלומך גיא? הצלחת להגיע? היית בהפגנה? היית... אני לא יודע למה יש הפגנה, למען האמת. לא ידעתי שיש. שיהיה בהצלחה לכולם. לא חשוב על מה. טוב, זה קהל... אני חושב שהקהל פה שהגיע... אני רוצה לדעת מה עשית בזמן שהיה הפגנה. אפשר להתחיל ונגיד לשום? כן, בוא נתחיל. בוא נתחיל. אתם שומעים את דפיקות הלב שלי? תגידו. נראה לי שלא.
תגיד, קורה לך משהו? קורה לך משהו לאחרונה? נראה לי ש... מה שהוא קורא לי, אני לא יודע כן, מה שהוא קורא לי, אני לא יודע שאני ארגש אותך לזה נשמע כל כך קדושה לזכור